לשיים יחד. קיצ' ברכי שכן תאי. מתחיל לחם מכי מתחיל ללחת שיים מתקבו כבחי לשם שם כל הסוהן. אין אני מחר ונות לו כסנא אחר ניקו. מקיים מצד דור הקשתים לחכמה נצחה נורצה כמו שרש מקומי עליון. מבחה אין נראות שם לפני אחד נוי לעין. אם לא אמצע אני מצליח שמקבל עצמי דברי לפני חמיצה שעוד לו כסנא אחר ניקו. כי נקיבה תבחור לקבו נשקים בין נקר נמשור עושה שיים בייס אשר ירדו מסתם שמי שיתפתשו הגוד ולגיבה בנוירון ואת וברך מאיך ורב מרארת נצחך עליי נעצה איך עשר יבייה מנעצה איך רב מלאך עש בייס עוד אינוי והנה אני עושה לתם על קבו נסמן לעס כל הסדיק מרשי וחסיד משה בייס עוד השבט ונמצא זוכו לברכיים ועדס כל הסדיק מבחסיד משה בדור עושה נפיק פעים הסיוסיק הסיוסון אם יזכיר שם ליצור איזה זקן נצח סבן נצח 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 ומנה יצח של למות ואינו עמד נו אליי נולי נמאס נן כהן אליי נמאס ידעי נקרן אליי בורך ארתו אשר קידשוני ומצוי סבי צבוני ליד לי קנאי חניקו בורי חתו אדוינו ילייני מהילך ואילם שיוסו ניסים לבי סייני ביום אמוואי בזמן הזה אמן ענאי רואי סלולי ונמדליקין על הניסים ועל הנפלואיס ועל הצ'יאיס ועל המנחומיס שיוסיסו לבי סייני באים המואיים בזמן הזה אמן על ידי כהניך והקדושים לכל מצווה שמוי נעשים האחר נקו ענאי רואי סלו לי קוידשיים לך תגבר שפרל ואילו נרשיס להשתמש במילו לרואי סמלוות כדאי נוי דסילה לטרטנים לשמך גוד אליו נסייכו ועל נפלאי סייכו ועל ישיעו סייכו ואינוי אמרתי נוי לייני ולייני מה עשה ידייני כהנון אולי נמאס הידי נקרן עיני יוי שייב תרתי קרנני מלדת מבסה ישראל יוין בצייל שעדה יסלוינן אוי מלדים הילך תגבר שפר מחסים צידוס יליה יפתר בוי כי אציל לכם מפח יוקי שמדי ורעה ודרוס יוי זרלו זרסק נובדך צילים צהרם מתלציר פחדים חצי פעמם מדבר בו הפליאה לכם כתבי שצורים איפה מצית חייל הוא ממנך אליך ליגוש אגבי נלך וסבית לך תגבר שפר ושדים אז רשויים תראה קארט עד נמח סייל ים סמטו מי נלך לסין אליך ובנגלי קבלך מונחו וצבו לך שמר פודררו על כפיים יסינך ותגבי בנגל ושחפש ניתר תמיד סקיבו זלנו כי בחוש הגפלתה יעס אגבי כי יהודה שמי יקרא איני בני אמא אינו איך וצור חצי וחבדי חומץ בעברי בישוס ביניהם ותנו אליי נמלא אלי מה עשה ידעי
קיינן אולייני, שימאס אילייני, קיינן איישיים, זה עשר אליין, אי בצייל שעדה איסלוינון, אוי מלאדינו, איתה תקיינן אימלל, מחסים צידוס ילעי אבטבוין. כי אציל לכם פחד יגיש נדבר עוזה, הוא סייסח לדרסינם, דרסינם סחם, ותלסינם פחד לברציפים, דבר כלל מפחידו שסם, יפן מסית רגל ומנך לך להיגוש. אי רק בעיניך וסרבית, ושלי מס רשו אין תראה. אי קאט עדיני מחסי, אל יאין סמטו, מוי נריכו. לסין אליך הוא, ונגל עיקר ולך מולך וזהו לך ושמר ועוזרי ולפיים סין ופתיק ואבנגל שרפס נדרתי מסביב סנן כי ויחו שקפתאי עסק ואי כי יהודה שמי קרעין ונאים ונאים ונחסו חוצה ובדך מודברי בשביל ונאים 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 מעזיד אני גאים ונאים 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 מסי סרב יאין מסי צ'אדה איסלה הינו נאים ולא נאמר סין צידוס אליה יפתר מוי גצי לרבח יגיש דבר עבדו וסיס יפל מנצית חווי אלף ובוק ממנך אליך לגוש רק מנך סבתא שמות שמתרקחת את נמח סייבין סמתו מי נך לסין אליך ונגד יקבל אליך כמו לך בזהו לך עצמא ובודך ופעם תינו מתיק בכם כאלה שרפה סנטית עושים עושים סנן כי בחור שבא פתאי סגווי כי בדשמי קרעין ונאים אלה פסור וזה בפתאי חום דבר בשביל זה ואינוי אמרתי נוי אלי אייני אולייני מעשי דייני כהינן אולייני מעשי דייני כהינן אי אוי שי וסי ישראל ושאלת יש לנם בלתם מחסם שתוסי לה אבטר ואוי גזי לרמח יגיש לדבר עובדה וסי לסלח וצר סגנו פפתח סטרתי קרעין אני מלאב מלאכתי גבר שבר אלוצין מסחי רמית אלי זיר מחלי מחייסי גם מדי בבק גל כדו שסמי פמצית רלפוף מנך לך לגוש אי רק בעיניך וסרדית לך תגבו שבר ובשלי מה זה שום תראה קארת עד נמח סייד ין סמטו מוי נכו אי סין אליך הוא אי בני יגל יקר בעליך כמו נכו ביצה ולכו שמר וחברך בגביים תינו דגלת נגבר של בי שנידות עם עשו זרנן כי בכו שכו פתאי עשה גבי כי הוא נשמי איי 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 אך ארצאי ואך אבדאי, איך ימאס באי וראי בשיוסי, אבינו הם לך תקבר שפר תנאי לייני ולייני מעשי דייני כהינן ולייני, תרתינים ללך ממעשי דייני כהינן ולייני. יאי שאי וסי סרל יין, וסי אל שרדה יסלי לנאים לדני מרסים צידוסי ליה, אייב תרבוי. כי אציל רמבח יוגש מדי ורעבי, זוכוסי לסלח, מסך עסקינו ובפתח שצי נמצחה, מתלסיר ומחת לא ינוחה יציבי, מדי בפתח בגלת משוצר, מפלם צידרי לפוף ממנך לך לגוש. עכשיו מנך וסף זה שימון שמדרי גרת עד ממך שאלגים, סמתו מנך הוא. אי סין אליך הוא. אי בני גלי קרא, פר לך כמו לך וצף לך לשמר פר לך, מה המסין נותיק בהם נגלר שרפה, סנטית אותי מסיבו זרנן, כי ויחו שכו פתאי עסק ואי, כי יודה שמקרן ונאים ונחסור צלח ונחו מדי ברי בשיעוסי. אוי בינוי אמרתנו אלייני אלייני, תרתי נמלא לכם מה עשה ידייני, כהננו אלייני. אי מה עשה ידייני, כהננה אי אוי שאי, לך תגבר שכו וסי ישר אל יין, וסי אפשר דאי סלוינן. אוי מלאדי נמח סמצידוס אליה, אי תרתי נמלא לב רחמונס, אבטר בוי. כי אציל רמבח יוגש מדי ברע וזהו סייסר לו ושר עסקנו ובפתח סצינו שכר המתלסיר רמבחת לב מחי ציפים זה באפשר מנות משסם יפן מסית חי פוף ממנך לך לגוש רק מנך וסר בזה שימון שום תראה כי אתה דיני מחסי אל יאי סמטו תרתי קרעין אני מלא ופבוי נלכו לא יסין אליך הוא איי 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 ומגלי גבו לך הוא כמו לך בצער הולך שמר מולך הוא על כפיים סינו דיק בך נגבר שבו סנית אותי מסביב סנן הגבי חושק בפלטאי עשה גבי איי כי יהודה שמי יקרעין ונאים אם נחצו חצה וחבדה יקרעין ונאים אם נחצו יקרעין ונאים אם נחצו חצה וחבדה יחמד בי ברי בשביל זבינו אמרתנו אלייני אולייני מה עשה ידייני לך תגבר שפר כהינן אולייני מה עשה ידייני כהינן אי אי שאי וסי סרל יאין, סי שעד אי סלם, נאם לדם ארסם, סידוס אליה, אבטר בוי. אי כי ארצי אותם בפח יוקיש, מדי ורב אי, סי, אי, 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 מבוס, אי, סחלך. אי, לך תיגר שפר, אלפו מסך, אז כנוף, אבטח, סצינו, וסחי רוע, מידה לסיר פח, די מרצי גמן, מידי ובוי, אפל יעלם, כדו בשיסו, מפמצית, אלפו, ממנך, לך, לגוש.
Abi ben ne kadar dışı mısın? Şimdi tekrar tatlıyım Aksel Yen sağım tüm aynı kadar. Sinirle kıvına gerek yok. Bala kıvına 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 נכנו אל השווייך תיקוין, אוי בייס תפילוסי, שם תוידו נטבח להסטוחים עד בייך מצער, אבנה בייך, חוזק, ממשים בזוכניק, זה מודח רוס, אבנה שבי מגרש גילו חייל, אני מגיש בפנם, זה הביא דוק דלו אסס, אז גילו חייל פעם, וכל דבר יורד כיף, מוציא לדבר כושב, ויהיה נגרם שם, נשבעת הטיבון הזה, שגילה נגזום, עברתי, כן, נראה למצאת כמעט שבעת גייסבור, זריבו לגשים, נשבעתי, אי קרויס קוי מאז בוריש ביקש הגוגי בן עמדו סני יוסלו לבח אמרתי שאו סני יוסלו אבל שמין נסע את זה יש לנו חזר בנו כי נגיד לנו עלי סטו ליסו אי תאות תקרוי נני מוגדיר לי סדור וסייר את הרעינו את החיבונים נקבצי אולי זה את מח השמנים איפה עוד שיחה אם תגדו לבדים כל השמנים אי לך תגבר שפר אלף מרים מנו איסה קנקנים אי נעשה נעיס השנים בני בינו אי מהי שמוינו כל בשירנו נמחסו לזרקות שרופו בגד פרייס השיעו עשינו למען שמי חולי עשינו נשיקחו נשי בן קייס נמי רות חיית נמצא לצל מון חי פשע גם רשק מונו השיבו אי מהי אוי לא מויסו ישי חזק ישראל עם אכניע ישמועיל עם הידיים תבדי נפשי ויאמר אבל אני מדבר לבא, לא יזכו עשר נאי רויס אל מיל פנאי אמנוי רויו איריש איבא סנאי רדייס קיין ארין אל מיל פנאי אמנוי אלו נעשה קשתי ועד נעשמי שזה מה זה מונוי משזו עובר דרך דרך מקשי כמר אשרי עוד נעשמי שקיין עושו עשר מנוי סקן הארן שיורד על פי מידוי סוף קטן חרמון שיורד על הארץ עניין איי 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 כי שום ציב עוד אינו יס אבוך חי מדו אילם איי שיר אמר אי סיני בוח יסן דיני איי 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 כל עבדיין דיני ווי מנים בבייס אדוי נוי איי נאי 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 בלי לאי שאי ידחם קוינש איבוכי אס אדוי נוי נאי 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 יברך החוב אדוי נוי מיצי יוי נוי סי שמי מועץ הייתי בטעם ודס למדי נאי כי במצווי שיחו אמון תיטיב תמבודס למדייני כי במצווי שיחו אמון תיטיב תמבודס למדייני כי במצווי שיחו אמון תיטיב תמבודס למדייני
כי במצווה שייכו אמון תהי, הרי בחברו לטוין. היי, אני אשכיני זיידם, הרי בחברו לטוין, ואני אשכיני זיידם. היי, הרי בחברו לטוין. היי, אני אשכיני זיידם, הרי בחברו לטוין, ואני אשכיני זיידם. תפתם ודס למדייני. כי במצווה שייכו אמון תהי, תפתם ודס למדייני, כי במצווה שייכו אמון תהי. אוי דילת עיניי כי טייב, כי לא ידעם חסדוי, דילת יאי בנים, כלינו חסדוי. אוי דילת עיניו אדוינים, כלינו חסדוי. אוי שנחו סגל סבדוי, כלינו חסדוי. איזה שמיים בשבינו, כלינו חסדוי. לא יקרוס על המויים, כלינו חסדוי. אוי שאוהם גדוידים, כלינו חסדוי. איזה שם שיש ביועים, כלינו חסדוי. שרב רומם שדולוידו, כלינו חסדוי. מקם צריים וחריים, כלינו חסדוי. איזה שום דרך, כלינו חסדוי. בטר זוג שמתי, כלינו חסדוי. ואיזה ים סביב גזורים, כלינו חסדוי. בבשרוי בצורך, כלינו חסדוי. ניר במרב ים, כלינו חסדוי. מלחמה במדבר גלן רז, מגנוג מדיילים גלן רז, דאפ נרודים גלן רז, תכנן לחומרי גלן רז, וכמד רבוז'ה גלן רז, מזנצמח גלן רז, אך לסורי לאבדר גלן רז, ושבן זוכר לנו גלן רז, וגן טרנט גלן רז, נוי סיין, לחם רבוסו, כי דיילם רז דוי, אוי זילה נשמע גלן רז דוי. יין כלי עיני, יין כדן עיני, יין כמל גיני, יין כמשו יעיני, מיכל יעיני, מיכל נעיני, מיכל גיני, מיכל משו יעיני. נוי דל אלוי יייני, נוי דל אדוי נייני, נוי דל מלכייני, נוי דל מושי יייני, אוי בורך אלי יייני, בורך אדוי נייני, בורך מלכייני, בורך מושי יייני, אטוי אלוי יייני, אטוי אדוי נייני, אטוי מלכייני, אטוי מושי יייני, אטוי שייני, אטו סוכים תרחם, ציין גי עזרנו נוקי ומועד. אטוי אלוי יייני, בשמיים מבור עזגי ובנער עזוג מבור, יסור ויהי וציבו ונבואי זכרלו נצחה יוי דומים טרניים יוי שי בסייסר כי ישרו ישי לביש הסדוק נאפות נקומו מתי כינו נאפות נקומו שישרו ישי רצו סור ימינו פיילוס הם סעד הגביעו שקורו וגרו באמס או מסנת השורש ומתלו יוסו במחה וגן דרמו וקונטש למנת צייח בנגינס מיז משיר אלוהים יחו נייני ויבורך הייני יואר פונו בטונו סיילו לודז בוזגרו וכל גוי מישיו סחו ידיחו עמים אלוהים ידיחם כי לא מסתובנים כי סיש פרית עמים מישו הרידים מבורס עמם צלו ידיחו עמים אלוהים ידיחו עם כי לא מרס נוסני ולא יבחיין אלוהים ולא יבחיין אלוהים מי עוסק לאף זה יורץ או נו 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 בחויח, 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 בחויח. גדילס, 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 גדילס. ימינכו, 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 תתר, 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 תתר. צרירו, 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 צרירו. קביין, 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 קביין. רינס, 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 אמחו, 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 סגווייני, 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 תרייני, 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 נוירו, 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 אי נו, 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 גיבה, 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 דושה, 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 יחידחו, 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 לך תגבו שפר, אז מה כבובס, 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 שומרים, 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 אי בורחיים, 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 תהריים, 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 רחמיים, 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 צדקוסרו, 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 לך תגבר שפר על שמות, תומת, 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 גומלם, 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 חסין, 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 קודש, קודש,
טרטקוין, קודש, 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 ברוי ברוי, ברוי ברוי, ברוי ברוי, ברוי, תברו, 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 אי נאי, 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 אדוסייכו, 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 יוחד, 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 גאי, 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 לאמרו, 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 אמרו לאמרו לאמרו, לך תקראו שפר, פנאי, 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 זוי חי, זוי חי, זוי חי, זוי חי, זוי חי, זוי חי, זוי חי. קדיש זר, קדיש זר, קדיש זר, קדיש זר, קדיש זר, קדיש זר, קדיש זר. שם זייני, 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 גמל, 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 ישמע, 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 זוג זייני, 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 מזמן שיר נגזבה יש לדובי דל, ומלכות נהי כדילי סוני, ולא ישים אך דוהב, אלי אדוני, אלי איש, ועד אלי רבטיר ואיני. אדוני, אלי ישמשל נפשי, חסן מיד, ועד אמלות נחסית בי זכר קודשי. כי רגע, ויהיה פה חיים ברצוי נה, ואירגל נמח ולו, ויקירינו, ואני אמרתי, ואשאל ובר להם רצוי נם. אדוני, ועושה נחמת על הארי, סתרת בני ריסי, נמלכות נהי אקרו, אלא דני, יש חנן, מה ביצה בדומי, בריתי אל שחס, הופך מי שזה מוכלי פרצק את הזניסים ולמר זה מוכלי זה להתמדנו אליי לא אלה מועד קום אנה נצדיקים בה עכשיו דרך זה נמצא לי שיש דרך נצחיס נצדיקים אנטיס דן דיוד אנטיס דן נרבוב נצחיס מי אספר צדק דרך נצפה שלום לשלחת נצחיס שלטער דאם סתולה על השפוס דרך נצא לי שיש אפרי לך חנקה